שלום לכולם וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית של העם, מבתוך העם, למען העם. תודה רבה שאתם פונים אליי ויוצרים איתי קשר, יש הרבה מאוד רעיונות בקנה שאנחנו מכינים עכשיו, שאלות מעניינות ואנשים מעניינים. היום יש לי גם כן אורח מעניין מאוד, קוראים לו דן תימור, הוא מחבר הספר להיות מאושרת בזוגיות. אנחנו הולכים לדבר על השינויים בתרבות ההיכרויות, ועל איך היום נשים יכולות למשוך לחייהן זוגיות טובה ובריאה שמחזיקה לנצח. וואו, אז שלום לך דן תימור, בוקר טוב, מה שלומך? היי מיכאל, תודה, אני מצוין, תודה שאתה מארח אותי. בבקשה, בבקשה, איזה יופי, אז להיות בכזאת עבודה שאתה עובד עם נשים כל הזמן, איזה תענוג, אני מקווה שאשתך בסדר עם זה. כן, אשתי מצוין עם זה, תומכת, אוהבת, באה איתי לסדנאות, מכירה את כל המתאמנות, זה באמת בשיתוף פעולה מושלם. מדהים, מדהים. אז טוב, יש לנו סדרת שאלות שהכנו מבעוד מועד. אז תגיד, אילו שינויים עברה תרבות ההיכרויות בעשור האחרון, באופן כללי? אתה יודע, כשכתבתי את הספר, אז באמת התחלתי קצת לחקור, לראות מאיפה כל זה התחיל. וזה נורא מעניין, אתה יודע, יש פה גם התפתחות טכנולוגית וגם התפתחות חברתית. העולם היכרויות, אתה יודע, המקור הראשון של היכרויות היה מאיזה 1700 ומשהו, ששם בעצם התחיל כל עולם ההיכרויות שמישהו בדחיל אורחים הוא שם איזושהי מודעה, בעיקר כדי להגיע, שמישהי תגיע אליו כדי שתעזור בכלכלת הבית. אחר כך האישה הראשונה ב-1723 פרסמה מודעה, ואותה שמו בכלא כי חשבו שהיא מטורפת. אתה יודע, זה שינויים שחלו וזה היה מאוד כזה מוקצה. להגיד בעיתוני ובעיתונות שאני מחפש זוגיות, זה רק לאנשים מוזרים או שונים, ולאט לאט זה הפך להיות יותר ויותר מיינסטרים, ואנחנו רואים את זה גם עם התחלת עולם עם אתרי ההיכרויות, נכון? בהתחלה, להיכנס לאתר ההיכרויות זה כאילו, זהו, אתה כישלון, אני נכנס לאתר ההיכרויות בשנות ה-2000. אחר כך עושים תמונה, והיום אנחנו כבר בעידן אחר לגמרי. אנחנו היום בעידן של טינדר ואפליקציות ופייסבוק והכל קל והכל נוח והכל פשוט, אבל הכל הרבה יותר קשה. למה? בגלל הקלות הזאת, בגלל הנוחות הזאת, בגלל השפע שאנשים נוצרים, האינטרנט הפך את תרבות ההיכרויות פחות או יותר כמו שעושים שופינג באלי אקספרס. ואנשים לא תמיד שמים לב להבדל שיש פה באמת בן אדם מהצד השני, ואני לא קונה מכונת גילוח, או לא יודע מה, או זה משהו אחר. זה לא אותו דבר, והשינויים האלה, השינויים הטכנולוגיים הם הרבה יותר מהירים מהשינויים הנפשיים שאנחנו עוברים כאנושות. ולכן יש פה איזושהי בעיה שנוצרת, כמו כל שינוי טכנולוגי שמביא אותו מצד אחד יתרון, מצד שני הוא מביא איזושהי, אתה יודע, הוא דורש סט של מיומנויות חדש, שאנחנו צריכים להכיר אותו. כן. אז היום בעולם המודרני של עולם ההיכרויות, אנשים לא רק צריכים להגיד שלום, נעים מאוד, אני מיכאל, אני נומי, בואו נכיר, זה לא רק זה. אני צריך להיות קופירייטר, אני צריך לדעת להתמודד עם מצלמה, אני צריך, הרבה מיומנויות שאני צריך לדעת כדי להצליח בעולם ההיכרויות, היום נדרשות ממני, מה שלא הייתי נדרש להם לפני עשור, שני עשורים, אפילו לפני 5 שנים. כן. זה כמובן רק הולך ומשתכלל. מדהים, מדהים. אז תגיד, אתה יכול אולי, אנחנו מדברים על אנשים, אז אילו בעיות בעיקר נשים חוות היום בעולם ההיכרויות? אז גם נשים, כמו שאמרנו, אם בעבר נשים היו מתחתנות בגלל סטטוס חברתי או עניין כלכלי, נכון? על זה היו בעצם הניסויים. היום כבר אין את זה. היום נשים הן עצמאיות, קרייריסטיות, איכותיות, מצליחות, לקדם את עצמן קדימה, אפילו מותר להן להצביע, נכון? זה מוזר שהיה לפני כמה, 80 שנה לנשים, וזה לא היה מותר אפילו להצביע. כן, מדהים. אז נשים שהן הופכות להיות מצד אחד הרבה יותר עצמאיות, הרבה יותר קרייריסטיות, הרבה יותר הכל, משקיעות את עולמן בקריירה, ואז אני פוגש הרבה, מגיעות לגיל 35, 36, 37, השיגו הכל, יש להן דירה, יש להן קריירה, יש להן מכונית, יש להן חברים, יש להן הכל, אבל העולם הביולוגי לא השתנה, עדיין מי שרוצה להביא ילדים לעולם, אין מה לעשות, עדיין הגיל הזה מתחיל להוות איזשהו משקולת עליה, ויש לחץ חברתי ולחץ סביבתי, בטח כאן בישראל, שזה מאוד נהוג. ונשים, יש כמובן את העניינים של גברים, וגם אני לא מבטל את האתגרים שיש לגברים שרוצים ליצור זוגיות, אבל נשים יש פה לחצים שהן צריכות להתמודד איתן, ולהביא איזושהי התפתחות פנימית מאוד חזקה,
כדי לדעת להתמודד עם זה בצורה טובה, להביא הרבה רוגע ושלווה, למרות הרצון והלחץ שאני צריכה להתמודד איתו ביצירת הזוגיות, וזה לא פשוט. אז רגע, אז הבעיות שנשים בעיקר חוות היום, זה לא כך הבנתי, זה השעון הביולוגי, זה העובדה שהיא קרייריסטית, ומה, הרי לה אין בעיה עם, עם האפליקציות. אני אומר, יש הנקודה היא, מה זה אין בעיה באפליקציות לנשים, אין בעיה באפליקציה? לא, התכוונתי, ההיא הקרייריסטית והזה, איך להשתמש באפליקציה בגוגל פליי או באייפון, זה לא הבעיה. הבעיה היא אולי שאין לה זמן, אני מנסה להבין מה, איזה בעיות הן חוות אז, חוץ מהעניין הביולוגי. אז אני אומר, אם אני מדבר ספציפית לאנשים בגילאי 35-37, אז יש אתגר אחד שיש פה המון לחץ. הלחץ, אוקיי. אני פתאום תופסת את עצמי בגיל 35-37, והזמן מאוד קצר. מה שבעבר, אתה יודע, זמן הניסויים מתארך בכל כמה זמן, עכשיו זה יתארך בשלוש שנים בעשור האחרון, וזה גדל. זאת אומרת, יש לי פחות זמן לייצר את הזוגיות שאני רוצה. אם בעבר בגיל 25 הייתי מתחילה לקחת את זה ברצינות. אז זה נשים לעומת גברים. היום יש הרבה פחות זמן. אז זה נשים לעומת גברים, כי אישה, יש לה שעון מתקתק בנושא של הילודה, ולגברים לא. הבנתי, אוקיי, פה ההבדל. אז ספציפית בגיל הזה, יש, אתה יודע, בהמשך פרק בן, וזה יש את האתגרים שלו. כן, אוקיי, אתה רוצה לתת דוגמה, או שנדבר על זה אחר כך? תראה, עוד פעם, פרק ב' זה עוד פעם, יש את האתגרים של פרק ב', וזה עוד פעם, אני לא חושב שפה הייתי מפריד בין נשים וגברים, זה איך אני מתמודדת עם הדברים, איך אני מתמודדת עם השפע הזה, יש פה חוסר אמון, אפרופו תרבות האינטרנט יצרה הרבה חוסר ביטחון, אנשים מסתתרים מאחורי המסך, מאוד קל לעשות גוסטינג, להיעלם, ואנשים זה מאוד, לא רק נשים, זה בכלל, זה מי שאין לו כלים פנימיים להתמודד עם זה, מי שלא מבין איך לתקשר נכון ובצורה אפקטיבית, ואני אדבר על זה בהמשך, על כל המכשולים שהטכנולוגיה נותנת ביצירת זוגיות, מאוד, מאוד מתקשים בזה. בטח מישהי שלפני 20 שנה התחתנה, יצא עכשיו לעולם ההיכרויות, פתאום נופלת על עולם מטורף של טינדר וזה וזה וזה, זה overwhelming, כן. שלא יודעים איך להתמודד okay. עם זה. בוא נדבר רגע על ניקיון בעולם ההיכרויות. ניקיון בניגוד ללכלוך, חשוב לי להגיד את זה, כי מה הכוונה בעצם, איך אישה יכולה לבוא נקייה לעולם העיקוריות? אז קודם כל תסביר מה אתה מתכוון בנקייה, ואחר כך נבין איך יכולה להגיע נקייה לעולם העיקוריות. תודה. הכוונה נקייה זה יותר בעולם של מחשבות, אמונות ותפיסות שאיתם אנחנו מגיעים. אנחנו סוג של היום כבר, מי שכבר חוותה הרבה אכזבות, מן הסתם היא לא מגיעה נקייה, היא מגיעה עם סק של אכזבות וסק של ציפיות, וצ'קליסט שהוא בלתי נגמר, שהצד השני צריך לעמוד בו. אז יופי, אז הוא עמד בעשרה, צ'קים מתוך הצ'קליסט, מתוך 752, אתה יודע, יש עוד דרך לעבור. וזה מאוד מאתגר ככה להגיע ליצירת זוגיות, ולא סתם ליצירת זוגיות. כל המסר שאני מעביר זה לא להתפשר ביצירת זוגיות, ולהגיע לזוגיות הכי טובה שאנחנו יכולים. אז איפה שאנחנו לא מגיעים נקיים, זה עוד פעם, זה גם אני לא נקי בעולם הזה, עד גיל 30 לא הייתה לי זוגיות, ואני מצאתי את עצמי הרבה פעמים מתמודד כשאני מגיע לדייטים עם צ'קליסט משלי, וזה לא עבד. והרעיון הוא לנקות ולהתחיל לנקות את התפיסות והאמונות האלה. הצד הראשון זה קודם כל להבין שאני מגיע משוחד, שאני מגיע לא נקי, לעולם ההיכרויות, כמוני גם הצד השני מן הסתם מגיע לא נקי, ואני יכול לקחת אחריות רק על עצמי, ולהתחיל את זאת, אוקיי, מה אני אומר? אז יש נשים שבאות לעולם ההיכרויות, שאומרות, אוקיי, זוגיות זה בלתי אפשרי, כל הגברים לא רציניים, גברים כבר לא מחזרים היום, אני לא יצליח ל... כשאנחנו באים עם הסט הזה של האמונות, אז שלום מאוד, מיכאל, אני די נעים מאוד, הדבר הראשון שאתה עושה, אני כבר מביא עם עצמי את כל העבר שלי. כן. וזה מאוד קשה מהמקום הזה לייצר משהו חדש. אז איך היא יכולה לבוא נקייה, עכשיו שהבנו מה אתה מתכוון? כן, אז יש פה כמה צדדים, אני אומר, הצד הראשון זה באמת להודות ולזהות את המקומות שבהם איך אני מגיע, וממש לרשום את זה, כי עצם זה שאנחנו רושמים את זה לדף, אנחנו פתאום יכולים לנהל עם זה איזושהי מערכת יחסים, זה באמת מה שאני אומר, אולי זה לא נכון. ואני אגיד כרגע משהו שאולי יישמע טיפה שטחי, אבל כמובן בליוויים ובספר אני מעמיק על זה, כי זה קצת יותר מורכב מהפשטנות שאני מביא עכשיו, אבל ברמה הפשוטה זה, באמת, בוא נגיד שני אחרת. אולי במקום להגיד כל הגברים דפוקים, להגיד, בוא נה, יש מלא גברים מדהימים שרק רוצים להכיר נשים מדהימות כמוני. כן. וזה משנה את כל האינטראקציה. ברגע שאנחנו מגיעים הרבה יותר חיובים, הרבה יותר פתוחים, הרבה יותר מאפשרים, זה משנה את כל האינטראקציה. כן, אז אתה מעין החלאה בין NLP לעידן חדש ול...
איך להצליח בזוגיות? אני אחלה בין הכל, מאחר ועברתי כבר את הכל, עשיתי קרוב ל-70 קורסים, you name it, אתה יודע, תטא הילינג, אני מטפל בתטא הילינג, אימון, עשרות קורסים, ו-NLP, וטוני רובינס, כלומר, אני באמת, כמו שאתה אומר, זה אחלה בין שיטה שפשוט לי עובדת, במצד שהיא עובדת לי ולמתאמנות. אז אתה מדבר איתי על הרשימה שהיא צריכה לבוא, אז אם יש למישהי רשימה של 700 קריטריונים, הוא צריך להיות גבוה, הוא צריך להיות עם חוש הומור, הוא צריך להיות עשיר, הוא צריך להיות עם אוטו לפחות כזה, ונקי ומסודר, ובעל חוש הומור, אז אם היא, נגיד שהיא מודה שזה רשימה ארוכה והיא לא תגיע לשום מקום עם הרשימה, אז אתה, מה אתה ממליץ על השבת ולהגיד, לא אכפת לי גם אם יש לו אוטו, לא מי יודע מה, אולי זה אומר שיש לו, שהוא יאהב אותי ויביא לי פרחים כל הזמן, ולא אכפת לי אם אין לו רולס רויס, ולא אכפת לי אם הוא עדיין לא הבעלים של הבית של עצמו, מה, ככה? לעשות כאילו הפוך? לא בדיוק הפוך, אנחנו לא בנגיע לזה, ודיברנו שנעשה איזשהו תרגיל קטן, באמת איך לזהות מי הגבר שאני רוצה, אבל טייטי שירו הוא חוקר שחקר את הנושא הזה עוד פעם, כשאני חקרתי את הנושא של הספר, אז הבאתי כל מיני מתודות שאני משתמש בהן, ואז מצאתי גם מחקרים שמגבים אותן. אז אותו בחור טייטי שירו בעצם הגיע למסקנה שכדי באמת למצוא את הצד השני האידיאלי בשבילי, יש לנו 3 משאלות. זאת אומרת שההמלצה שאני מעודד וממליץ, זה לבחור 3 תכונות פנימיות, שהן הכי חשובות לך. ואנחנו עוד נעשה ביחד את התרגיל כדי לזהות את זה, ולהתמקד בהם. כי בסופו של דבר, אנחנו הולכים לחיות עם הבן אדם, עם הצד השני, עם הבן זוג, עם הבת זוג, עכשיו 20 שנים, 10 שנים, 30 שנה, וזה כרגע לא משנה באמת אם האוטו שלו זה הונדה חדשה או ביואיק ישנה, כי אם הוא יודע לתת לי אהבה ולהעריך אותי, ולתת לי את הדברים שבאמת אני הכי צריכה, בינינו זה בעצם הרבה יותר חשוב מצבע השיער שלו. צודק, מדהים. וזה דרך אגב גם תקף לגברים באותה צורה. חד משמעי, חד משמעי. כן, אנחנו מדברים על נשים היום פה, אז תגיד, אז הבנו לגבי הניקיון בעולם ההיכרויות, עכשיו מה לגבי התדר? מילה שהרבה משתמשים בה. אז איך אנחנו יכולים להפוך את התדר שלנו ליותר מושך? קודם כל, הסלוגן שאני עם השנים ככה אימצתי לעצמי, זה שזוגיות זה לא המטרה, זה התוצאה של מי שאת הופכת להיות. אוקיי, תן דוגמה, בבקשה. כי בסופו של דבר, כשהאנרגיה שלנו גבוהה, כשאנחנו באים, נכנסים לחדר עם אנרגיה של, אתה יודע, אני ראש מורם ואני מחייך ואני מרגיש בטוב עם עצמי, זה נראה אחרת בחדר מאשר אם אני נכנס מקופה ומדבר בטון נמוך, וזה מביא משהו אחר, ומנסה זה מושך אליי ממשהו אחר. לצורך העניין, את עורכת דין, או אתה עורך דין, ואתה נכנס עכשיו לבר, ואתה רואה שם חבורה של נשים עם שרואלים ורסטות וכאלה, וחבורה של נשים לא מעונבות, אלא, אתה יודע, מולבשות היטב. באוטומט שלך, אתה עורך דין, לאן העיניים שלך יימשכו ככל הנראה, אם אתה מחפש משהו רציני. לאלה שבלי הרסטות. בדיוק, ככל אתה נראה, אנחנו נמשוך את מה שאנחנו. והרבה פעמים כשאנחנו רוצים למשוך משהו יותר ממה שהיום אנחנו מושכים, אנחנו חייבים להרים משהו בתדר שלנו. זה לא אומר שאנחנו לא בסדר, זה רק להרים משהו. אני במשך שנים, למה לא הלך לי עם זוגיות? אני מבין את זה בדיעבד. כי אמרתי, אוי, כל הנשים משעממות אותי או לא רציניות. אבל איזה נשים בדיעבד ראיתי שהייתי מנסה למשוך לחיי? נשים שאני יודע שאני יכול להתמודד איתן. ואלה שיכלתי להתמודד איתן, הן היו קצת פחות מהרמה שאני ביקשתי לעצמי, מכל מיני בחינות שלי היו חשובות. כן. ורק כשעשיתי בעצם את ההתפתחות שלי, ואתה יודע, מין כזה, הפסקתי לחשוב שאני לא מספיק טוב, או השלמתי עם זה שאני חושב את זה, התחלתי באמת באומץ להתמודד עם הפחד, ולגשת לנשים שבשבילי היו הרמה הכי גבוהה, והפחידו אותי אפילו לגשת ולדבר איתן. כן. וכשהצלחתי לדבר עם נשים שהן ברמה שהפחידה אותי, באמת התחלתי למשוך עליי נשים שיותר עניינו אותי, שיותר התגרו אותי, ושהיה לי מחנה משותף הרבה יותר רחב איתן. כן, מהמם, איך שהשאלות מובילות אחת לתוך השנייה, אז אנחנו מתקדמים הישר לשאלה שמתבקשת באופן טבעי, מה זה אהבה עצמית? ואיך הופכים את זה לפרקטיקה ולא רק סיסמה. ולמה אני מבסוט? כי נכון. רציתי לשאול אותך מקודם שזה הכל, אתה יודע, זה נשמע כמו משהו מאוד מכני. תעשי כאילו את ככה ותעשה כאילו אתה מעלה את התדר ואז תמשוך משהו, אבל זה הכל פייק. אבל אתה אומר לא, כן. זה לא פייק. ולכן באה השאלה נכון. הזאת. אז נכון, איך הופכים את זה לפרקטיקה? זה באמת מה שבאמת שלך הרבה זמן הפריע לי, ואני בטוח שזה מפריע לעוד אחרים, שאנשים משתמשים בסיסמאות, תרים את התדר, תביא אהבה עצמית, זה תהיה אתה וזה יקרה.
וניסיתי את הדברים האלה, אבל זה לא באמת עובד, כשאני רק מנסה, אבל אני לא באמת מבין מה זה אומר. ואני מאוד מאמין באותנטיות, אני לא מאמין שאנחנו יכולים לשחק אותה לאורך זמן בכל מקרה, נכון? You can fool some people sometime, נכון? But not everyone אבל all אפשר... the time. בדיוק, אבל אי אפשר כל הזמן, וזה לא יעבוד. ואני גיליתי את זה כשאני למדתי את כל הטכניקות וכל הטרקטיקות, אבל אחרי דייט רביעי כבר לא ידעתי מה לעשות עם אותה בחורה שיצאתי איתה. נגמרו הטקטיקות. נגמרו הטקטיקות, מה עכשיו? אתה יודע, אוקיי, אז עשיתי זה, מה עכשיו? עד שאני הבנתי שבאמת אם אנחנו רוצים ליצור זוגיות, טקטיקות לא באמת יעזור, זה צריך להיות מי שאנחנו. וכשאני מדבר על אהבה עצמית, זה לעשות את הדברים שבאמת עושים לנו טוב. אתה יודע, אהבה עצמית זה להגיד את מה שאנחנו חושבים להגיד, ואני לא מדבר בכרח מול גבר אישה, אני מדבר בכל מקום. אהבה עצמית זה, אם בא לי ללכת לים, זה ללכת לים, או לדאוג לבריאות שלי, או לדאוג לכושר שלי, או לדאוג לזה שדן בעוד 10 שנים יגיד על עצמו, בונה, איזה מלך יצאת שככה עשית ספורט 3 פעמים בשבוע כל העשור האחרון. כלומר, אהבה עצמית בסוף זה הדברים שאני משקיע בעצמי, בי, לא באף אחד אחר, בי, שאני יודע שהאני העתידי שלי מאוד יודע לי על זה שעשיתי את זה. זה מה שאני תופס כאהבה עצמית, וזה לחלוטין משהו פרקטי. זה לא סיסמה, וזה לא לעמוד מול המראה ולהגיד, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. זה אחלה, אבל זה לא יעזור אם אני לא מטפל בעצמי, והגב שלי כואב, והיד שלי זה, ואני בקושי עולה במדרגות. מה לגבי דברים יותר מנטליים, נפשיים, כמו אני רוצה להגיד, אתה אמרת לעשות ספורט וכל זה, זה פיזי, ולקנות לעצמי דברים ולאהוב את עצמי ברמה החומרית, אבל אם אני עושה את כל זה וכל מה אני אומר לעצמי, איזה כישלון אתה, איזה טיפש אתה, למה אמרת את זה מקודם שעמדת בצרכניה, אתה לא צריך להגיד את זה, אתה לא יודע מה תעדיר, אז אני לא ממש אוהב את עצמי. נכון, אז זה באמת, זה חייב לבוא במקביל. כלומר, אם אני רק אעשה את העבודה הפנימית שאני חושב שהיא 80% מהתוצאות, זה לא יספיק, כי עוד פעם, אם אני מסתכל במראה ואני לא אוהב את איך שאני מתלבש, זה נחמד, אבל זה לא מספיק. אנחנו צריכים לעבוד בשני המישורים. אז חלק מהאהבה עצמית זה לעשות את הסדנאות הנכונות ואת הקורסים הנכונים ולדבר לעצמי בצורה נכונה, ואתה יודע, לקרוא את הספרים הנכונים, לא רואים, אבל רואים את זה פה. אבל זה מה שאני באמת עשיתי במשך כל השנים האלה, לצד כל הפרקטיקה, אני עשיתי עשרות קורסים ועשרות סדנאות, כדי באמת לעשות את העבודה הפנימית, זה לא שאני אפסיק להגיד לעצמי דברים שליליים, אלא אני יותר אכיר את עצמי, אני יותר אזהה את זה, אני יותר אהיה שלם עם זה שאני לפעמים אומר לעצמי את הדברים האלה. אז זה לחלוטין נקודה נכונה מה שאת אומרת, שאני חייב לבוא ביחד. עליתי עליך. עליתי עליך, אתה בעצם המצאת השיטה, ליצור לא רק זוגיות מאושרת, אבל בכלל, למשוך לבן אדם שפע ודברים טובים. כמובן שזוגיות זה הדבר הראשון ברשימה, אבל אם לוקחים את השיטה שלך, נגיד מישהו שיש לו זוגיות, עדיין יכול להשתמש בשיטה שלך, כי אם הוא ישתמש בשיטה שלך, פתאום יגיע לו מלא כסף. אז הוא יכול ליצור הרבה כסף, הוא יכול ליצור הרבה שפע. חד משמעי, רק שהמיקוד בכל ההקשרים וכל הדוגמאות וכל מה שאני נותן, אני מכווין את זה לזוגיות. אבל זה נכון, זה בסופו של דבר, אני מאמין שכשאנחנו, יש לנו שפע בחיים, אז נוכל למשוך את הזוגיות שאנחנו רוצים, את הכסף שאנחנו רוצים, את החברים שאנחנו רוצים, את הילדים שאנחנו רוצים. זה מן הסתם רק תכוון את זה לכיוון שאותו אתה רוצה להשיג, וזה יכול לקרות. יפה מאוד. אז תגיד, בוא נשאר בזוגיות. מה גורם לנו להיות מאושרים ומה עצובים, ואיך מתקשרים את זה בזוגיות לצד השני? כן, זו שאלה שאני בעיקר מתייחס אליה בהתחלת הקשר. כי אני, כל הספר וכל ההקשר שאני מדבר, זה בוא נראה איך אנחנו מתחילים את הזוגיות נכון, כי אם אנחנו בונים את היסודות נכון, אחר כך זה להמשיך את זה כמובן גם בהמשך. אז חשוב שאנחנו שוב פעם נבין מה גורם לנו עוד פעם כבן אדם להיות מאושרים, וכשאני עושה את התרגיל הזה עם נשים שמדגיעות אליי בהתחלת המאושרות, מה עושה אותך מאושרת? מי האנשים שעושה אותך מאושרת? מי עושה? הם לא תמיד יודעות להגיד את זה במהירות. והרבה פעמים הן מוצאות את עצמם מסתובבות עם אנשים שעושות אותם, לא כיף להם איתם, אבל מה לעשות? אין לי מישהו אחר, אז מה, אני אהיה לבד? ודווקא בגלל שאנחנו מנציחים את זה שאנחנו מסתובבים בחברה שאנחנו לא רוצים או בסביבה שאנחנו לא רוצים, זה לא מאפשר לאיזשהו וקום לייצר משהו חדש. אז אחד זה להבין מה עושה אותנו מאושרים באופן כללי. דבר שני, זה גם, once נכנסנו לקשר, זה להבין מה בקשר עושה לנו טוב.
לצורך העניין, מישהי שתגיד לבן הזוג שלה, תשמע, כשאתה שולח לי הודעות בבוקר, זה עושה לי את כל היום, אותו בן אדם, מה נראה לך שהוא יעשה? הוא רק יחפש את הבוקר, לשלוח לה את ההודעה הראשונה. כי גברים רוצים שהצד השני תהיה מאושרת. זה אחת מה... יש פה בעיה של לרצות, אבל יש פה, אפשר ליפול למקום של לרצות, שנשים לא אוהבות את זה, אפילו אם הן לא יודעות שהן לא אוהבות את זה, גבר מרצה זה לא דבר מושך. זה נכון, כשהוא עושה רק את הדברים שהיא רוצה ומבטר על עצמו, זה לא יעבוד. אז זה כבר העבודה של הגבר, לשים לב, אוקיי, מה מתוך הבנק דברים שעושה אותה מאושרת, זה גם יעבוד לי. אתה יודע, אני פעם, איך שעברתי לגור עם אורטל, עברנו פה לרמת אביב, וראיתי שזה עובד אחרי שלושה ימים, כאילו קסחים וטירוף, וכאילו שום דבר לא הולך בינינו. אני מבין, אוקיי, אני חייב פה לעשות מעשה, ואני מגיע, זה יום חמישי בערב, אני יושב על המיטה, אומר, טוב, אני מוציא כזה מחברת, תגידי לי את כל הדברים שאני עושה לא בסדר. זאת אומרת, הכל? הכל. ואני מתחיל לרשום, ולרשום. ואני עובר דף. עוד, וכאילו, כולה מפוחדת, כאילו, זה לא נגמר. אני מבין, כאילו, כמה דברים, אני כאילו לא בכיוון. וזה היה לי ערב מאוד קשה להבין, כאילו, וואו, איזה מרחק. ואת האמת, את הרשימה הזאת לא שמרתי לצערי, כי אחר כך זה היה לי מגניב אם הייתי מגשים אותה. אבל אני זוכר מהרשימה הזאת כמה דברים שעשו לה טוב, לצורך העניין, לנקות פירורים מהשי, שאני אפילו לא ראיתי שיש פירורים מהשי, אבל בשבילה הם קיימים. ואני שמתי לעצמי כמטרה לעשות את הדבר הזה שהוא פשוט עבורי, הוא לא מסובך, אבל זה עושה לה מאוד טוב. אז ברגע שאני יודע מה עושה לה טוב, אני לא יכול לעשות את הכל, מספיק שאני עושה כמה דברים, וזה בסדר איתי, זה עושה אותם מאושרת, וזה קל, זה פשוט, וזה פשוט עוזר לקשר להצליח הרבה יותר מהר. ואיך לתקשר את זה? פשוט להושיב את הבן זוג, בת זוג, ולהגיד לו, עולה ככה וככה? כן, אז תראה, לא הייתי אומר לכל הנשים להגיד לכל הגברים, כי לא כל הגברים יעשו את מה שאני עשיתי, כי זה בא גם מאיזשהו רצון שלי, וזה לא פשוט מלקבל את כל האמת בפנים. אבל מה שאני ממליץ זה להשתמש, אני קורא לזה כריך הביקורת, אני מניח שאתה מכיר את זה, אבל כשאנחנו רוצים לעבור למשהו ורוצים שמשהו ישתפר, לא להנחית את כל הדברים. אני אומר, תבחרי דבר אחד שהוא מאוד חשוב לך, שאם זה יקרה, זה באמת יגדיל את האושר שלך, או לפחות יעזור לך מאוד בקשר. וכשאת באה לאותו בן זוג, תגידי לו, תתחיל את זה ככה, מה את אוהבת בו, כמו, וואי, מה זה כיף לי שאתה איתי ומאוד נעים לי איתך וזה. דבר אחד קטן שהייתי שמחה שיקרה זה, כשאני מתקשרת לך, תנסה לחזור אליי קצת יותר מהר, כי זה מכניס אותי ללחץ ולאי ודאות כשאתה לא עושה את זה, ותדע שגם אם לא תעשה את זה, אני עדיין לא אוהב אותך, אבל היה חשוב לי שתדע, כי לי זה מפריע. הסיכוי שמשיחה כזאת, הוא יגיד, וואלה, לקחתי על עצמי, וינסה לעשות את הצד לקראתה, הוא מאוד גדול. ההמשך לזה שאני אומר, שלאותן נשים שעושות את זה, אל תצפי שזה יקרה מחר ושזה יישאר, כלומר, שינוי הוא קשה, לכל אחד מאיתנו, זה לא טריוויאלי להכניס הרגל חדש של החיים, גם אם אנחנו רוצים אותו. או להוציא, או להוציא הרגל ישר. או להוציא, או חד משמעי, או להוציא. זאת אומרת, כשאני אומר להם, אז זה בסדר אם הוא לא יעשה את זה מיד, לי לקח לשים לב לפירורים, במשך שנה אולי עדיין נפלתי בזה, וכאילו זה הרבה זמן, כי אני לא, זה לא במודעות שלי. אבל אם כל כמה זמן תזכירי לו ותעודדי אותו כשהוא עשה את זה, ובאמת תפרגני לו על זה, אז אתה יודע, כמו שסוג של מאלפים כלבים, זה עובד על בני אדם באותה מידה. אני רוצה לשאול אותך שאלת ביניים, שלא לא נכתבה מראש, אישית. כן. מי צריך את זה? מי צריך את כל הבלגן הזה, להגיד לה מה אתה רוצה, ולהבין שאני לא רוצה מה שאתה רוצה, ושיש פירורים ואין פירורים? אז מי צריך זוגיות בכלל? בשביל מה? זה נכון. זה נכון. זה בדיוק הנקודה שאני גם אומר, אני אומר, זוגיות הרי לא תעשה אף אחד מאיתנו מאושר. זה לא מתכון לאושר. יש המון אנשים בזוגיות שאושר זה רחוק מהם, ויש המון אנשים שלא בזוגיות שבאמת מגשימים את עצמם וחיים את החיים במלואם. אז בשביל מה צריך את זה? חד וחלק. לא צריך את זה. אבל יש כאלה שרוצים את זה. תראה. אני לא חושב שזה איזשהו צורך, אבל מי שרוצה את זה, אני יכול להגיד לך שאני באופן אישי, זה היה לי חסר. הייתה חסרה לי התחושה וההבנה, אני הייתי בן 27, ומעולם לא חוויתי אהבה, כמו שאומרים שזאת אהבה. וזה הרגיש לי מאוד חסר, לא להבין מה זה בכלל אהבה, ולא להרגיש את התחושה הזאת. עדיין לא להגיד אם זה טוב לי או רע. מה זה קשור לזוגיות? מבחינתי זה הצד הראשון לזוגיות, להרגיש מה זו אהבה אמיתית מבן אדם נוסף. עבורי. טוב. אני לא בא ואומר, זו האמת, זה החוק, כולם צריכים את זה. כן. אני אומר לך באופן אישי שלי. ויש הרבה נשים או אנשים שעבורם זוגיות זה איזשהו משהו שהם רוצים להגשים בחיים שלהם.
כמו שלמה כסף או למה טיולים בחול או למה כל דבר אחר. אין בזה טוב או לא טוב. יש חלום או משהו שאני רוצה להגשים לעצמי, ואני רוצה להשיג את זה. יש הרבה יתרונות לזוגיות, המון. יש המון חסרונות לזוגיות, המון. אז... הנרי פורד אמר, זה... שמה שלא... בין אם תאמין בזה או תאמין בזה, אתה צודק. נכון? כן. אין פה נכון. אז המסקנה שלי, שבגלל כל הקושי הכרוך בזה, וכביכול החוסר יעילות, אז לא צריך את זה, אלא אם כן אתם רוצים ילדים. ואם אתם רוצים ילדים, אז שווה להיכנס לכל הבלגן הזה, אחרת למה לעשות לעצמך את זה? אני גם לא מסכים עם זה, כי אתה יודע, איפשהו אתה רוצה ילדים, היום באמנו אתה לא צריך זוגיות בשביל שיהיה לך ילדים. לא, זה עדיף לילד. אני אומר, אז אני אומר, אם היית שואל אותי, למה שאני אכניס את עצמי לזוגיות, אם הייתי רוצה ילדים, אתה אומר, הנה, שיהיה לילד אמא ואבא, ואז שווה לי באמת להיכנס לזוגיות עם אישה אחת, ולעבור את כל הקשיים האלה, ולחיות רק איתה, ולשנות את עצמי לפי מה שהיא אוהבת ומה שהיא לא אוהבת, וגם לדאוג שאני לא אהיה באותו זמן מרצה, ושאני לא אהיה יותר מדי רומנטי, ושאני לא אהיה פחות מדי רומנטי, ושאני כן יחזר ולא יחזר, ויפתיע אותה, וזה חתיכת תיק, אבל אם יש ילדים, למען הילדים, אני אעשה את זה, שיהיה להם אווירה טובה בבית, שהם יראו אמא ואבא הכי אוהבים שרק אפשר, אבל הכי אמיתי שזה יהיה, לא כאילו אנחנו אוהבים, ויהיה שווה להתאמץ, רק אם רוצים ילדים, זאת דעתי. זה בסדר גמור, כל אחד, אתה יודע, בספר, בפרק השני, אני חושב, אני אומר שכל אחד צריך למצוא את הלמה שלו. כן. שיש לך למה חזק, הרי גם להקים עסק זה לא עניין של מה בכך, נכון? נכון. מי צריך את הכבוש הזה? תן לי להיות שכיר, ולהרוויח 10,000 שקל בחודש, ולנוח בכיף. אבל כשיש לנו למה חזק, והלמה שלי לזוגיות, כי אני רציתי להיות הבן אדם הכי טוב עם עצמי, ואמרתי, וואו, לא יודע, הייתי בסדנה, והיא אמרה, אם נוח לך ואם קל לך, סימן שאתה בירידה. ואמרתי, אוקיי, אני רוצה לגדול ואני רוצה לשמח זוגיות, בטוח תעמיד אותי מול עצמי ואני אהיה חייב לגדול. ואמרתי, וואי וואי, ילדים, בכלל, אז אני רוצה ארבעה. לא יודע, מתאים אנחנו בשתיים וזה כאילו overwhelming. אבל זה הלמה שלי וזה מה שמשך אותי, וכל אחד ואחת שיהיה להם את הלמה שלהם, כי אם אין למה חזק, כמו שאתה אומר, למה להיכנס לזה? כן. כנה למה להיכנס לילדים ולמה להיכנס עוד הרבה הרפתקאות בחיים. אז איך מתקשרים את זה? בקצרה? אז מתקשרים כמו שאמרתי. והיה ונכנסנו חיובי. כבר ליחסים, ואנחנו בתוך זה, אז איך מתקשרים? נכון. פעם נכון. בשבוע? אז עוד פעם, לא כל יום, מינון תמיד פה תופס, אבל כמו שאמרתי, חיובי, מה שאנחנו רוצים להעביר, וחיובי. ולאט לאט, לעשות את זה כל פעם באיזשהו מינון. כן, אוקיי. כדי שבאמת זה יקרה. בסדר גמור. אז מה לגבי איך אנחנו בוחרים את האנשים שנכונים לנו? ובוא תעשה את התרגיל אולי אפילו בשידור באמת. כן, אז אפשר פה באמת, מי שעכשיו צופה בנו, זה תרגיל קצר שעוד פעם, בספר הוא הרבה יותר מעמיק והרבה יותר ארוך, אבל אני אתן לכם פה את ההתחלה שלו כדי שיהיה לכם קצה חוט. אז איך שאני עושה את זה, אני אומר, תציירו עיגול ושמונה קרניים שיוצאות ממנו, אני לפחות או יותר, אני לא צייר גדול, וזה גם לא שמונה קרניים, אבל, וגם לא רואים את זה, אבל הבנו את הרעיון. כמו שמש. שמונה קרניים, עיגול. שמש עם שמונה קרניים. וכל קרן, וזה בעצם בן הזוג או בת הזוג שאתם רוצים, שהפנים יכולים להשתנות, אבל על כל קרן, לרשום את התכונה הפנימית שחשוב לך או חשוב לך, בצד השני. כן. אחרי שעשינו את שמונה התכונות הפנימיות האלה, זה יכול להיות, לא יודע מה, חם ואוהב, משפחתי, בטוח בעצמו, שאפתן, מה שבאמת חשוב לנו כאנשים שאנחנו רוצים להיות איתם, אחר כך לבחור להקיף בעיגול רק שלוש תכונות שבלעדיהם אתם יודעים שזה לא יעבוד לכם. עכשיו, זה לא אומר ששאר התכונות אנחנו מבטלים אותן, זה פשוט, יש איזשהו מדרג בין התכונות, אנחנו לא חשוב לנו הכל ברמה 10, נכון? כן. כמובן שהתכונה הזאת חשובה 5, 6, 7, 8, אבל ששלוש יהיו ברמה של 10. וכשהקפנו בעיגול שלוש תכונות ורק שלוש, לא להתפתות ל-4 או 5, אבל רק שלוש, להתמקד בהם, ואלה שלוש תכונות הבסיס. ואני אומר דבר כזה, אם את או אתה עכשיו פוגשים את הצד השני, ובדייט הראשון יש לו את שלוש התכונות, את ממשיכה איתו לשלוש פגישות. אם אין לו את אחת מהתכונות, זה פשוט לא יעבוד לך לאורך זמן. הבן אדם הוא מדהים וחתיך ומיליונר והכל, אבל הבן אדם הוא בטלטה ויושב בבית, וכל הכסף יגיע מאמא שלו, ואת רוצה להיות מי, ידעת שאת אוהבת טיולים בחוץ והוא יושב בבית, עם כל כמה שזה, הסיכוי שזה יעבוד לך לאורך זמן, הוא יותר קטן. איך יודעים אז אבל? אז ההמלצה ש... כן, כן, סליחה.
אז איך שאנחנו יודעים, אנחנו עוד פעם עושים את זה. לא, התכוונתי איך אנחנו יודעים בפגישה, איך אני אדע, להגיד שאני רוצה שהיא תהיה חמה ואוהבת, ושתיתן לי חופש לעשות דברים במשך היום. הרי אני לא יודע עד שלא יחיה איתה כל יום, אם היא נותנת לי את החופש או לא. בדיוק, אנחנו לא נדע ב-100%, אין דבר כזה 100% אחרי פגישה של שעה מי הבן אדם, אבל אנחנו רוצים לכוון את השאלות שלנו לשאלות שהן יותר יכולות לחשוף אם זה הבן אדם. טוב. ומהמקום הזה, ההמלצה שלי זה כמובן לא לשאול את שאלון המוות. אתה יודע מה זה שאלון המוות? לא. זה כל השאלות שהורגות את הדייט. אז מה עשית בצבא? אז מה אתה עושה? איפה אתה גר? איפה אתה עובד? כמה ילדים? כמה הורים? כמה זה? מה אמא שלך עושה? מה אבא שלך עושה? כל השאלות שהן באמת לא אומרות שום דבר על הבן אדם כהוא זה, פרט למה שהוא השיג בחיים, שזה אולי אומר טיפה, אבל זה לא אומר עליו כבן אדם. ויותר לשאול שאלות שמעוררות רגש. אוקיי, לצורך העניין, מה הדבר שאתה הכי אוהב לעשות בחופשה שלך? מה המקום הכי מדהים שהיית בו? אם היה לך חלום שעדיין לא הגשמת, מה החלום שאתה עוד רוצה להגשים? שאלות מהסגנון הזה, זה שאלות שפונות לרגש, ולשאלות שאחד, הן פותחות שיחה, אומרות לך, או אומרות לך, או לך, הרבה יותר על הצד השני, ובסופו של דבר, כשאנחנו חוזרים הביתה, אנחנו יודעים הרבה יותר על הבן אדם, ומי הוא ומה הוא, וזה מתחיל לתת לנו כיוון, האם הבן אדם זה, אתה יודע, אם הוא חם ואוהב, אז לא יודע, מי במשפחה שלך אתה הכי קרוב אליו, ולמה, או מי מהחברים שלך אתה הכי אוהב, ומה אתה אוהב בו. זה מתחיל, וכשאנחנו ממשיכים את השיחה הזאת, למה, ואיך, וכמה, ומו, זה נותן לנו קצת יותר על הצד השני. האם זה 100%? אין פה 100%. אני יכול גם אחרי 5 שנים לגלות משהו על הצד השני שזה, אבל בגדול כשיש שיחה שהיא פתוחה, אותנטית ואמיתית, אני ממליץ פה על שאלון 36 השאלות שממש, זה שאלות שחקרו את הנושא הזה וגילו שעם 36 שאלות, חפשו בגוגל 36 השאלות, אפשר להתאהב אחד בשני, וזה אולי כזה קצת סיסמאתי, וקצת כדי למשוך את האוזן של האנשים, אבל זה שאלות שמייצרות קרבה, ועם קרבה אמיתית אפשר יותר לזהות מי הבן אדם שמולנו. כן, תגיד, למה השמש, אמרת עיגול ואת הקרניים, אז מה יש בתוך העיגול? העיגול זה בעצם כאילו הפנים של הצד השני, זה הבן זוג או בת הזוג, שזה יכול להשתנות. אוקיי. זה לא משנה, אבל התכונות זה התכונות שילכו איתנו בין כל האנשים שאנחנו נפגוש. כן, מאוד הגיוני מה שאמרת, באמת לקחת 3 תכונות, התכונות הכי חשובות, לבדוק אותם, לנסות לשאול את השאלות בזמן הפגישה, כדי לנסות לקבל את הרושם הכי חזק שאפשר, ומה שאני אוהב בזה, זה שגם זה יכול לתת לאישה את הכוח, לא ליפול, כי הרי כל כך הרבה נשים אומרות, תמיד אני ממגנטת את הגבר הלא נכון, תמיד מושכת לחיים שלי את הגברים הלא נכונים. שמעתי כל כך הרבה נשים אומרות את זה, למרות שלדעתי זה תופס לגברים אותו דבר. אני מסתכל עליי, אני גם משכתי סוג מסוים של נשים, אבל משום מה הנשים אומרות את זה יותר, כי אולי כי אנחנו הורגלנו שהם האנדרדוג, ברמה שעדיף לגבר, בוא נגיד, גבר שמושך אישה פחות מתאימה, יסבול פחות מאישה שמושכת גבר פחות מתאימה. אני לא יודע אם זה נכון מה שאני אומר, אבל אולי זה מצביר למה הם יותר מתלוננות לגבי העניין הזה. בקיצור, זה יחסוך להם הרבה שנים שהם יבזבזו, סתם על הבן אדם, הלא נכון. אז רק את... בדיוק. וגם יהיה לך קשה, את תראי אותו עם הרולקס שלו, מנצנץ לך, אבל עם שלוש השאלות הוא ענה עליהם בשליליות, שכחי מהרולקס, קרומי ולכי. זה את רק עושה לעצמך טובה. ממש, ממש. כן, בסדר. אז בוא נמשיך. אז יש לנו כבר קשר, נפגשנו, השאלות נענו בצורה נכונה. איך בונים את הקשר נכון מההתחלה? שזה גם קשור על מה להתפשר ועל מה לא. כן, כן. אז כדי לבנות את הקשר נכון מההתחלה, אני מאוד מאמין, טימותי פריס, אתה יכול להיות שיצא לך להכיר את זה, אז הוא כתב את הספר 4 שעות עבודה בשבוע. לא. ספר באמת מדהים, מאוד מעורר השראה, שגרם לי בעצם לעשות את השינוי מלהיות שכיר למה שאני עושה היום. אבל אחד המשפטים שהוא אומר שם זה שאנשים מצליחים נמדדים בכמות השיחות הלא נוחות שהם היו מוכנים לקיים. זה המשפט שמאוד תפס אותי, ואני אימצתי אותו לעולם הזוגיות, ואני אומר שזוגיות מוצלחת נמדדת בכמות השיחות הלא נוחות שבני הזוג היו מוכנים לקיים. מסכים איתך 100%. אפילו לפני שהסברת, אני יודע על מה אתה מדבר, אוקיי? מה אתה מתכוון? בדיוק. אז זה מה שאני מתכוון, שבסופו של דבר, זה כדי לבנות זוגיות טובה ומדהימה, אנחנו חייבים להביא דבר מאוד פשוט שנקרא אומץ. וזה אומץ להגיד את מה שאנחנו, לא נעים לנו אולי להגיד, אומץ לשתף את הפחדים שלנו, אומץ לשתף את מה שאנחנו לא סיפרנו אף אחד ולספר את זה, ולא לחכות 5 שנים כדי לספר את זה, אלא להגיד את זה כבר בטווח של חודש, 3 חודשים,
אני שיתפתי את אורטל בדברים שבזמנו דיברתי עם ידידה שלי, שאלתי אותה, תגידי, כמה זמן לוקח באמת להתקרב? וזה אומר, תוך שנתיים אתם תדברו על הכל. ואני עברתי 3 חודשים ודיברתי על כל הדברים כבר. ואני אומר את זה כי אני באתי מאוד מכוון לבנות את זה, ומאוד האמנתי באותנטיות, והייתי מוכן לקחת סיכונים. כי מה שקורה כשהקשר מתחיל, הרבה אנשים מוכנים לקחת סיכונים כשאין להם, אתה יודע, אין שום דבר על כף המוזניים. רק התחלנו, לא השקענו כלום, אני מוכנה לקחת סיכונים, ואז הקשר באמת מתקדם. אבל כשיש כבר משהו על כף המוזניים, שכבר התחלנו קשר והתחלנו זה, אני מתחילה להסס לפני שאני אומרת לו משהו, או שאני חושבת משהו, או זה. וכשאנחנו מתחילים להסס ומתחילים להסיר ומתחילים להתבחבש בין עצמנו, מה שקורה, אנחנו מתחילים לפסול את הצד השני, ואז זה גדל. ואז כשהמרחק הוא גדול מדי, כבר מאוד קשה לגשר על זה, ואז הזוגיות כבר ב-down the hill. כן. אז אני אומר שכשיש משהו, אנחנו יכולים להתפשר על הרבה דברים. אפשר להתפשר על זה שאולי לא כל כך מסודר, ואולי כל מיני, לא יודע מה, אפשר להתפשר על הרבה דברים, על כל מיני הרגלים. אבל משהו שאני אומר לאנשים, לעולם אל תתפשרו, זה על הביטוי העצמי שלכם. אל תתפשרו להגיד מה שאתם חושבות, עוד פעם, יש פה מינונים, אנחנו רוצים להגיד את הדברים ממקום אוהב ומכבד, ואיך להגיד את זה בצורה שהיא לא פוגעת, אבל אני אומר להגיד, ואם את לא אוהבת את המסעדה שאתם אוכלים אליה, תגידי, אתם אולי עדיין תלכו, לפחות את אמרת את הדברים, ואת לא אוכלת את עצמך על זה שלא אמרת, ואת לא איתו, וזה נופל משהו אחר. אומרים שבסוף, זוגיות, אנשים מתגרשים בגלל הטיפה בשירותים. כן, מה? מה הכוונה? אני בהתחלה לא הבנתי את זה, אבל זה בדיוק כזה. זה, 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 זה הבן זוג, אז הוא השאיר טיפה בשירותים, אחרי שהוא עשה את צרכיו, והאישה אומרת, יאללה, טיפה, מה, אני אגיד לו משהו, זה מפריע לי, וננקה. בא לו פעם, ננקה. ואחר כך, אחרי חצי שנה, הוא שכח לשטוף קצת את הכלים, והיא צורחת עליו, ומה זה? הוא אומר, סחור, כמה כלים הקרה? הוא לא יודע שזה חצי שנה של זעם שנצבר בפנים, שעכשיו יוצא על כלים מטופשים. כן. אבל ככה זה קורה. הקש ששבר את גב הגמל. ממש. אוקיי, מעניין מאוד. אז ככה בונים את הקשר נכון מההתחלה, לא, בעצם לדבר, לדבר, לתקשר. אומרים שתמיד התקשורת היא הדבר הכי חשוב, לא לשמור בלב, לתקשר את הרגשות. ממש. כי מעבר ממש. לדברים האלה של שעת הטיפה או לא רכס את הכלים, יש את הדברים של שהרי כולנו ילדים פגועים, כולנו, גם אנשים וגם הגברים, והאישה יכולה להגיד בטעות לגבר, לא בטעות, תשמע, תיקח את המפתחות שם ליד הדלת, בבקשה שאתה לא הולך לאוטו. סתם דוגמה. וזה נגע לו במקום שאימא שלו אמרה לו את זה כשהוא היה ילד, כי הוא גנב לה את האוטו, והיא הנישה אותו חודשיים, לא יצא מהבית, לא יודע מה. וזה העלה לו את זה, והוא בכלל לא יודע את זה, אבל הוא מרגיש כעס שבא לו להרוג אותה ולזרוק לה את המפתחות. אז הרבה, אז לא לכבוש את זה בפנים ולא להגיד, פשוט לבוא ולהגיד לה, אני רוצה לדבר איתך, כתשמי, שאמרת לי ככה וככה, אז, ולא קשור אלייך, זה כנראה עשה לי איזה טריגר, ואני, כולי עצבים, אני בא לי לשבור משהו. ואז היא מקשיבה, מבינה, ולא עושה כלום, לא צריכה להגיד לו, היא מסכן שלי כלום. יש שיטה שנקראת אימאגו. שמעת על אימאגו? לגמרי, לגמרי. אני גם ניסיתי את זה בכמה זוגויות, מדהים, כאילו... זה מדהים. לא יאומן. ממצב של, עוד שנייה אנחנו הורגים אחד את השני, אנחנו מתחבקים ובוכים עוד רגע ומאוהבים, וזה לא יאומן, שלפני 5 דקות רבנו. וזה די בקלות, זה נכון. אני ואורטל, אחרי חודשיים שהתחתנו, התחלנו ללכת לטיפול זוגי. כן. למה שואלים אותי, איך זה יכול להיות? אתה מאמן זוגיות, ואנחנו עדיין הולכים מדי פעם לטיפול זוגי, למה? כי החוכמה היא להגדיל את התרופה על המכה, למה לחכות שמשהו יקרה ואז לטפל בו? למה לא מראש לבוא מוכנים? כי אנחנו יודעים שיהיו אתגרים, ובוא נתמודד איתם מראש עם הרבה יותר כלים. בדיוק, בדיוק. למה לחכות 2-3 ואז להתחיל לדבר על זה? בואו מראש כבר נדבר על הדברים האלה ונדע למה לצפות, ופחות להכאיב אחד לשני, כי גם כל ההכאבות האלה, הם לא, אתה לא יכול למשוך את זה אחורה. זה כאילו, אני רואה את זה, כאילו יש לך איזה סק של כל מיני מתמלא ומתמלא ומתמלא ומתמלא. דבר שמגיע למקום מסוים, זה כבר כל כך מלא בגועל נפש הזה, שאתה לא משנה כמה פסיכולוגים לא תלך לטיפולים זוגיים, לא תוכל להחזיר את הגלגל אחורה. אז עדיף מההתחלה לשמור על הכלי נקי, כמה שרק אפשר. בדיוק, בדיוק, ממש ככה, יפה אמרת את זה. כן, תודה רבה. אז מה לגבי, באמת לאורך זמן, איך אנחנו שומרים את הקשר לאורך זמן? אז עשינו את זה בשנה הראשונה, יש את אלה שהלכו כמוך תוך 2 חודשיים למטפל זוגי או מטפלת, יש כאלה שאחרי 2 הלכו, יש כאלה שאחרי, לא, בוא נדבר על אלה שהלכו אחרי 2 או לא הלכו בכלל, אז איך בכל זאת אפשר לשמר את זה 10 שנים, 20 שנה ו-40 שנה את הזוגיות? כן, עוד פעם, אני אדבר איתך מהאמונה שלי ומהניסיון שאני לא מטפל זוגי, אני לא עובד עם זוגיות, אני עובד עם נשים שהן לפני זוגיות, אבל ההמלצה היא אותה המלצה.
זה שני דברים. קודם כל, להמשיך להגשים את עצמנו ולהגשים את החלומות שלנו, לא לצפות שהזוגיות או בן הזוג או בת זוג יגרמו לנו להיות מאושרים. אנחנו חייבים להיות אנחנו בעצמנו מוגשמים, אוהבים את עצמנו, לעשות את הדברים שגורמים לנו לעשות טוב. אני תמיד אומר, תגשימו חלומות. קודם כל, תגשימו חלומות אתה כבן זוג ואת כבת זוג, תגשימו חלומות. דבר שני, תגשימו חלומות כזוג. תייצרו תחביבים משותפים ותעשו דברים ביחד. תדברו, אני ואותה, יש לנו פעם בחודש יום שלם שאנחנו מבלים ביחד, לא עובדים או מבלים אותו ביחד. ללכת לטיפול זוגי אחת לחודש, כמו שאתה הולך למסאז' אחת לחודש, או הולך לחדר כושר פעמיים שלוש בשבוע, לעשות את הטיפול זוגי, להשקיע בקשר, כי קשר זה כמו עץ. כשקטפנו את הפירות מהעץ, מאוד נהננו, אבל אם הפסקנו להשקות את העץ, שבעונה הבאה לא יהיו פירות. וזה לא עובד אחרת. תפלק, זה נכון לגבי כל מערכת היחסים שאנחנו רוצים בחיים שלנו. לא נשקה אותה, מתישהו היא תתייבש. לגמרי, מדהים. אז מה זה אומר לתת בזוגיות, בלי לרצות ולבטל את עצמי? כן, קצת דיברנו על זה, אבל אני פוגש הרבה נשים, לי זה קרה גם כגבר, ומן הסתם גם גברים פוגשים את המקום הזה, אבל שאנחנו מנסים לתת לצד השני כמה שיותר מתוך תקווה שככה הוא יאהב אותי. ואין שום בעיה עם נתינה, הבעיה מתחילה בנתינה כשהיא באה על חשבוני. כשהנתינה באה על חשבון ההנאה שלי, על חשבון הכיף שלי לאורך זמן. אני לא אומר שלפעמים, ברור, אני אקום בשתיים בלילה, אתה יודע, לטפל בילדה שלי, אם היא מתעוררת, וזה לא הדבר שהכי בא לי, אני אעשה את זה, כי זה כרגע התפקיד שלי, כי כרגע בגזע וזה מה שהיא צריכה. אני לא מדבר על זה, אבל אני מדבר לאורך זמן. והכרתי אישה שזה הכי נגע לי בלב, שבאה אליי לאימון בת 67, הייתה נוסעת לרמת השרון מכרמיאל, פעם בשבועיים, 3-4 שעות נוסעת בשביל לקבל את האימון. מדהימה. וכל כך כאב לי שהיא אומרת לי שהיא מישהו כבר שנה שלמה, והיא נותנת לו ככה ובא אליו ומכינה, והוא נותן לה כל פעם מיליגרם. כל פעם מיליגרם. ואני אומר, אז למה את שם? כי היא אומרת, אני בת 67, ואיפה אני אמצא משהו אחר, ועדיף את זה מכלום. ואני אומר, ממש לא. זה עושה כאב ונזק הרבה יותר בשבילנו להיות עם מישהו שנותן לו מיליגרם, וטיפיות עם כל כך גדולות, ואנחנו הורגים את עצמנו בשבילו, מאשר שאנחנו נהיה לבד, ודרך כלל כשאנחנו לבד, יש הרבה יותר סיכוי למשהו חדש שייכנס. עדיין לא הכרתי, אני לא אומר שאין, ברור שיש מתוך 8.5 מיליארד, אבל אני לא הכרתי אנשים שיצרו זוגיות כשהיה משהו בסטנד ביי, במשך כל כך הרבה זמן, שנתן להם טיפה רק כדי להחזיק את האש בוערת, ויצרו משהו חדש. אני לא פגשתי במאות נשים שאני ליוויתי שזה קורה. כן. אז מסקנה, לא טוב לחתוך ולהמשיך, ולא להתפשר, כי אם תתפשר, ככה תישאר. נכון, אני אומר, להמשיך בנתינה, אבל לא על חשבונך. אהבה, דרך אגב, מתי אהבה מגיעה? אהבה לא מגיעה מאובר נתינה, אהבה מגיעה גם לפעמים כשאני יודעת לבקש בקשות ולשים גבולות ולהגיד לא. כי אז זה גורם לצד השני, דרך אגב, הרבה יותר להעריך את הנתינה ואת הכן. איזה סיפור, איזה סיבוך, יאללה, מי צריך את זה, אלוהים, מי צריך את זה? אבל בסדר, אנשים משוגעים, תמשיכו לרצות זוגיות, אין בעיה. טוב, אז מה עם הספר? אתה יודע דרך אגב מה אמר סטיב ג'ובס? מה? שהעולם בנוי על המשוגעים, לא על הרציונליים. כן. וזוגיות היא לא רציונלית, חד וחלק. אם אנשים חושבים שזוגיות היא רציונלית, תחפשו את זה במקום אחר, במתמטיקה, בפיזיקה, לא בזוגיות. זוגיות זה רגשות, ברגש אין היגיון. לגמרי. אז בוא נחזור לספר, נספר על הספר להיות מאושרת בזוגיות. תראה איזה טכנולוגיה פה עשינו, אה? אז הספר להיות מאושרת בזוגיות בעצם מסכם את עוד מעט 8 שנים כבר שאני חוקר את התחום הזה ומאמן בתחום הזה ועושה קורסים וסדנאות והכל, וזה הגיע מאיזשהו מקום שלי משתי מקומות. מצד אחד אני רציתי איפשהו לאגד את כל הידע והמידע שצברתי, כי זה בשום מקום לא היה מאוגד, זה היה ככה, פה קורס, שם קורס, שם סדנה, המון סרטונים ביוטיוב, אבל זה אף פעם לא היה מאוגד בתוך שיטה. אז אחד, עשיתי את זה בשבילי, שתיים, עשיתי את זה בשביל מתאמנות שלי, שתמיד חיפשתי ספרים עבורם שילוו את התהליך, ואף פעם לא מצאתי את הספר המדויק, אז עכשיו פשוט בניתי את הספר המדויק. וזה ספר שלקח לי 2.5 שנים לכתוב אותו. כשיצאתי לדרך, נפגשתי עם יובל אברמוביץ', שכתב רבי מכר, כתב את הרשימה, ואמרתי לו, יאללה, כמה זמן ייקח לי? נראה לי תוך 0.5 שנה אני כבר מוציא את הספר מימון המון, 9 חודשים זה בידיים. אמר, טוב, בהצלחה, כזה, אתה יודע. ואחרי 2.5 שנים זה באמת קרה, תהליך
מאוד ארוך, סיזיפי, גם מאוד מעשיר מבחינתי וככה מגבה הרבה מהדברים שידעתי במחקרים, ואחד הדברים שדאגתי בספר לעשות, זה להביא המון סיפורי מקרה אמיתיים של נשים שלמדתי בית הדרך שהן עשו, ולפעמים זה מוגדר בגדר לא הגיוני או נס של מה שקרה להם, אבל ממש להביא את הסיפורים, כי ראיתי שהרבה נשים חסרים סיפורי השראה. יש להם הרבה סיפורי פרידה, חסרים סיפורי השראה. אז ניסיתי והשתדלתי כמה שיותר בספר ללוות אותו עם סיפורים ממש אמיתיים, וגם שמתי בספר אפליקציה, כי הספר מבחינתי הוא מדריך מעשי, המטרה שלו זה לא לצבור ידע, אלא ממש ליישם את הידע וממש לעבור תהליך, אז יש אפליקציה שמלווה את הספר, שבכל מיני חלקים בספר אתה יכול לצלול לתוך החלק, או לקרוא מחקרים או לראות סרטונים שאני עשיתי שרלוונטיים לספר הזה, כדי בעצם להעצים את החוויה, ומי שקוראת את זה בינתיים התגובות באמת מדהימות ומרגשות מאוד. מה, רגע, מה זאת, אפליקציה בטלפון שהיא מתקינה? כן, אפליקציה בטלפון שמורידים, אפליקציה שנקראת Great Books, שהיא מוכוונת ללוות ספרים, ואני אחד הראשונים שעושה את זה בספר עיון, ולקחתי את זה ככה הכי רחוק שאני יכול, כדי באמת שזה יהיה תהליך שלם, ושהיא לא תצטרך בהכרח לקחת גם תהליך ליווי אחר כך, כמובן שזה מומלץ, אבל התהליך עצמו הוא שלם למי שמזמינה את הספר בעצמו. אוקיי, אז רגע, מי בעצם, לאיזה קהל הספר? לכל מי שרוצה להיות מאושרת בזוגיות שלה? כאילו שיש כאלה שלא רוצות. בדיוק, בסופו של דבר כולם, עוד פעם, כל מי שרוצה זוגיות, אנחנו כבר סייגנו את זה בשיחה שלנו היום, כל מי שרוצה זוגיות, רוצה זוגיות שהיא תהיה מאושרת. וזה האמונה שלי, ואני די בטוח שזה האמונה של כולנו. אז הספר מתאים לנשים שאין להן זוגיות, הוא נכתב לאותן נשים שאין להן זוגיות ורוצות ליצור זוגיות ולהיות מאושרות בזוגיות. כלומר, קודם תהיה את מאושרת ואז גם יהיה זוגיות מאושרת. ואז שואלות אותי נשים, האם זה מתאים לנשים שהן כבר בזוגיות? אז התשובה שלי היא כזאת, שנשים שהן כבר בזוגיות יקבלו המון, דרך אגב גם גברים, יקבלו המון מהספר הזה. אבל למי הוא נכתב? הוא נכתב לאותן אלה שאין להן. כן. בסדר גמור. מאמין ש... יש הרבה כאלה, גם נשים וגם גברים, אז יש אחלה שוק לזה. ואיך אתה מלווה זוגות ביצירת זוגיות? כן. ואילו שיטות זה כולל? זה כבר לא הספר, אני מבין, זה כבר אתה נותן שירות בלי קשר. נכון, כלומר, הספר נבנה על הליוויים שלי. אני לא מלווה זוגות, אני מלווה נשים בודדות שאין להן את הזוגיות. כן. ובאמת הספר נבנה על השיטה שלי ש... שבהתחלה, גם בספר אני אומר לאנשים, זה קודם כל, צאו מאתרי היכרויות. אם את רוצה להצליח בזוגיות, תצאי מאתרי היכרויות ותפסיקי את הדייטים. קודם כל, וזה מה זה הקלה להרבה מדהים. כן, כי אני מאוד מאמין ששוב פעם, אם אנחנו לא נעבוד על עצמנו, כמו שבונים את הבית, לא מתחילים בפנטהאוס, נכון? מתחילים ביסודות. ואנחנו מתחילים ביסודות, במי את ומה את רוצה ומה חשוב לך ומה האמונות שמגבילות אותך. אני משתמש גם בשיטת תטא הילינג, שזה שיטת ריפוי, שזה בעצם, זה כמו אימון, אבל הוא אינטואיטיבי, בעיניים עצומות, שהוא מאוד מאוד חזק, ושם אנחנו מזהים את אמונות המקור, אנחנו מזהים מי הגבר שאת רוצה, ואיפה הוא נמצא, לפעמים זה משהו שאנשים לא באמת מזהים, איפה באמת מי שאני רוצה, איפה הוא יכול להיות, איפה סביר שהוא יהיה, ואז אנחנו בונים תוכנית, אני בתור מהנדס תעשייה וניהול, אני מאוד מאמין שכשאנחנו רוצים להשיג מטרה, בלי תוכנית יהיה מאוד קשה לנו להשיג את המטרה הזאת. רק שביצירת הזוגיות אני גיליתי שחלק מהדרך למטרה היא לא רק ברמת הפעולות, תעשי את זה, תקחי את זה, תקני את זה, תתלבשי יותר טוב, זה חשוב, אבל זה ברמת ה-10-20%. חלק מהפרויקט, מה שאני מלמד לבנות, זה את ההתפתחות הפנימית. עכשיו חודש שלם את עובדת על להיות הרבה יותר, לא יודע מה, חופשייה בחיים שלך. עכשיו חודש שלם את עובדת על להיות הרבה יותר כזאת שמקבלת בחיים שלך ומפסיקה להיות ביקורתית. וכשאנחנו עובדים חודש על תכונה פנימית שאחר כך גם תשרת אותנו בזוגיות, אחר כך כשהיא פוגשת, זה כמו, אתה יודע, כמו קראטה קיד, שהוא אמר לו, וקס און, וקס אוף, הוא אומר לו, מיאגי, מה אתה עכשיו אומר לי לנקות את המכוניות, אני רוצה לעשות קראטה, וקס און, וקס אוף, ואז כשהוא יגיע לקראטה, התנועות כבר באו לו בצורה אוטומטית. כן. זה פחות או יותר מה שאנחנו עושים בתהליך, אז זה גם ליוויים אישיים של אני, של מאמנות שעובדות איתי, ויש לנו גם קורסים שעובדים באותה שיטה, יש לנו מגוון מוצרים שבסופו של דבר המון תוצאות, המון נשים שיצרו זוגיות, הרבה חתונות, רק לא מזמן הייתי בחתונות קורונה, שזה היה קפסולות וקטע כזה נורא מוזר בפני עצמו, אבל תמיד זה מרגש אותי לראות את הזוג הזה ואת אותה אחת, שזה היה כל כך חשוב, עומדת שם מתחת החופה,
ושהרב אומר מקודשת, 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 זה רגע שאני אומר, הפעם אתה לא מזיל דימה, וזה תמיד איפה שהוא יוצא ממני, כי זה כמו איזושהי סגירת מעגל, אבל אותה בחורה, שזה היה כל כך חשוב לה, גם להתחתן, גם להביא ילדים, וגם לעשות את המהלך הזה, אז כן, זה התהליך, זה מה שאני עושה. כן, נפלא, נפלא. אז רגע, אז אם נשים ששמעו את הרעיון הזה, רוצות ליצור איתך קשר, כדי לעבור ליווי, לקרוא את הספר, או כל דבר אחר שאתה עושה, מה, אתה רוצה לתת את הטלפון שלך אולי, את האתר אינטרנט, את הכל ביחד? אז אני אתן כמה דברים. אחד האתר האינטרנט שלי זה dantimor.com, מאוד פשוט, ושם אפשר גם למצוא פרטים על הספר. ביוטיוב יש למעלה מ-550 סרטונים שכבר עשיתי, אז כאילו כל הידע שאת רוצה בזוגיות, רק תרשמי dantimor ואת השאלה שלך, כנראה תמצאי את זה שם. בפייסבוק אפשר למצוא אותי. נראה לי שאלה המקומות שדרכם, אם זה באמת יעניין אותך ויותר, כבר תוכלי ליצור איתי קשר אישי למייל ולטלפון, זה הכל בסדר גמור. אם נוכל לשים גם לינק בהרצאה, זה יהיה אחלה לספר עצמו, ואז תוכלו לגשת לספר, יש אותו גם באי-בוק וגם במהדורה מודפסת. מעולה, תודה רבה, וכמו שאני תמיד עושה בתוכניות, אני מבקש בסוף את המרואיין או המרואיינת לפנות לעם ישראל מעומק הלב, בצורה ישירה, עם בקשה, דרישה או עצה. אז בנות ישראל מקשיבות לך, dantimor, בבקשה. וואו, לא הכנת אותי לנאום לאומה. אבל מה שאני באמת אומר לבנות ישראל, זה קודם כל, אתן מדהימות, ואל תגידו אף אחד להגיד לכן שום דבר אחר, כי אתן באמת, ובלי שאני מכיר אותך, אני יודע שכל אחת מכן עשתה המון דברים, והיא מדהימה בפני עצמה. ודבר שני, אם זוגיות חשובה לכן, אז לעולם אל תוותרו, תפתחו את הלב, ואל תוותרו עד שתשיגו את מה שבאמת חשוב לכם. מדהים. אז dantimor, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה, מיכאל, היה מקסים, ובאמת תודה, ונורא נורא נהניתי ככה לדבר איתך, ובאמת המון תודה. גם אני, גם אני נהניתי, ואתם הצופות היקרות, אני בטוח שגם אתן נהניתן, ואני מאחל לכן למצוא את גבר חלומותיכן, ואלה מביניכן שכבר בזוגיות, שבעליכן ובנות זוגיכן יהפכו למלאכים עלי אדמות, יאהבו אתכן, יתייחסו אליכן כמו מלכות שאתן, ואנחנו אוהבים אתכן, שיהיה יום נהדר לכולם, שלום רב.